יש כל כך הרבה מסביב לעיצוב, ואני חושבת שזה זהו. זה בדיוק מה שאנחנו עושות כאן, שעיצוב הוא לא יכול להיות רק הדבר היפה, בדיוק, והמהמם והאסתטי, אלא זה צריך להיות גם באמת... זה צריך להגיע ללקוח בסוף, ללקוח. נכון, זה צריך לשרת מטרה. עיצוב הוא בסופו של דבר פונקציונלי, הוא צריך לשרת מטרה, הוא צריך לשרת את התעשייה, הוא צריך להיות נכון. הדיזיינרים, פודקאסט על עיצוב מבית וויקס דיזיין. והפעם מסביב לעיצוב, עם הדס ארנון וקטיה קוטליאר. מה קורה? היי הדס, מה נשמע? הכל טוב. איזה כיף. נכון, באמת כיף שאנחנו פה. סוף סוף לדבר ככה בזמן העבודה. והלפני ואחרי, והאחרי, וההכנות, והאוכל. לגמרי. כבר מתחילים. אז את יכולה לספר רגע על עצמך? כן, בטח. אז אני הדס, אני VC, Visual Content Expert, אני מומחית בוויקס, 3 שנים פה. חגגתי בדיוק 3 שנים, החודש. זהו, מאוד מתרגשת. מי את? בואי תספרי לי. אני קטיה, ואני 5 שנים בוויקס. אני טכניקל דיזיינר, והתחלתי כטכניקל דיזיינר, ועד היום אני טכניקל דיזיינר. וואו. וממש חגגתי עכשיו גם בחגים, וזה גם ממש כאילו... כזה סוג של יום הולדת. 5 שנים באותו תפקיד. 5 שנים באותו תפקיד, באותו צוות, אבל לא באותם דברים שאני עושה, כי התפקיד נורא התפתח מאז. כן. היסטוריה. אז אני גם סוג של באותו תפקיד כבר 3 שנים. לא 5, עדיין לא. מה זה אומר להיות VC? מה זה visual content? מה זה אומר בכלל? אני חושבת שאנשים... כן. לא יודעים על מה מדובר בכלל, שיש תפקיד כזה, מה זה כולל? זהו, אז בגדול VC זה שם לא ידוע. זה איזושהי כותרת, זה תפקיד שבאמת די מיוחד לוויקס. Visual Content Expert זה אומר בעצם להיות Content Strategy, לעשות אסטרטגיית תוכן לטמפלייטים. כשהתחלתי היינו 10 בצוות, וכל אחד היה אחראי על ורטיקל שונה. ורטיקל זה אומר מוצרים של וויקס. זאת אומרת, אם זה חנות, אם זה בוקינג. שזה סוג של אפליקציות בעצם, שאנחנו מטמיעים לתוך האתר. בדיוק, לתוך הטמפלייטים. לתוכה. אז בעצם אני חלק מהצוות של הטמפלייטים, שאנחנו כוללים את מי שעושה את אסטרטגיית התוכן, שזה הצוות שלי, המעצבים וה-QA, וכל טמפלייט הוא בעצם מין כזה פיתוח של, כמו פיתוח של ובסייט, מההתחלה עד הסוף, כולל מחקר, כולל UX, כולל הגדרת מטרות, כולל תהליך עיצוב מאוד מאוד קפדני, ואחרי זה כמובן QA, שזה בעצם כזה בקרת איכות. אז בעצם את כאילו נמצאת ממש בתוך הפרויקט מההתחלה ועד הסוף. את צריכה ללוות אותו, כי רק בדרך שלך הוא יכול להתפתח ולהיגמר. בדיוק. אנחנו נמצאים שם בהתחלה, בשלבים של המחקר. מחקרי טרנדים, מחקרי שוק, מחקרים כמובן, אנחנו בודקים user voice, כאילו מה היוזרים שלנו צריכים. מה זה אומר user voice? זאת אומרת, אנחנו פשוט מסתכלים על הדאטה ובודקים באיזה טמפלייטים הם משתמשים, איזה אפליקציות הם משתמשים באיזה טמפלייט, האם עשינו נכון בטמפלייטים הקודמים. עבודה סופר מעניינת, אבל גם מורכבת ממלא סוגים של דברים שונים כל כך. כן, זה צריכה תפקיד... להיות מומחית ממש במלא דברים. בכל מיני דברים, וכל פעם אני לומדת משהו חדש, אם זה פיטנס, אם זה ביוטי, אם זה אי-קומרס, כאילו כל פעם יש איזשהו מחקר על נושא אחר. מה שכן, זה שאחרי בערך 7 חודשים שהייתי בתפקיד, קיבלתי בעצם על עצמי את כל הוורטיקלים. זאת אומרת שאם קודם הייתי רק על סטורס, וכאילו רק על החנויות ועל איבנטס, יש לנו גם מוצר שנקרא איבנטס, שהוא בעצם הזמנת כרטיסים לאירועים, או הירשמות לאירועים. אז בעצם קיבלתי את כל הוורטיקלים עליי, ואני כרגע, המומחיות שלי, זה אחריות על האפליקציות בטמפלייטים. שזה מלא דברים. זה הרבה דברים, וזה תפקיד מאוד מאוד רוחבי,
וזה כזה לדעת רגע, ואיך הגעת לזה בכלל? איפה, איך, כאילו, איך פתאום, אני לא יכולה להגיע לאוניברסיטה ולהגיד, אני רוצה להיות ויז'ואל קונטנט אקספרט, ולעשות מחקרים על כל מיני ורטיקלים באפליקציות בתוך אתרים. שבעצם ויז'ואל קונטנט אקספרט זה באמת תפקיד כאילו שקשה להבין בדיוק ולתפוס מה עושים בו. אז בגדול אני מעצבת מוצר, למדתי בשנקר, נראה לי, את גם למדת בשנקר, נכון? נכון. תספרי לי. נכון. לא באותם שנים, נכון? לא נראה לי. אני יותר דינוזאור ממך, נראה לי? אני לא יודעת, אני כאילו די דינוזאור, אני זוכרת איך היו נראות תוכנות פעם של פרי-אנד וכאלה. פרי-אנד, יואו. אף אחד לא יודע את המילה הזאת בכלל. לא, אנחנו למדנו פרי-אנד גם, כן. ופלאש. ופלאש כמובן, מי משתמש בפלאש עכשיו, כאילו אין תוכנות האלה בכלל. כן, אז אני גם סיימתי תואר ראשון בשנקר, בעיצוב תעשייתי בכלל, עיצוב מוצר, וגם תואר שני, עשיתי בעיצוב... אחד הדברים המעניינים, כאילו עיצוב תעשייתי באמת, הכי קטע שאתה יכול ממש לגעת בעיצוב. כן, מוצרים פיזיים. אני עברתי מהמוצרים הפיזיים למוצרים הדיגיטליים, זה היה מעבר לא פשוט גם מבחינה רגשית. כמובן, זה ממש כמו להתגרש. להתגרש מהפיזיות, מהחומר, מהנייר, מהעץ, מהבד, לעתיד כאילו. כן, ולעבור למסך. יש הרבה מאוד דברים משיקים בקטע של user experience, של החוויית משתמש באמת, ובקטע של תהליך של פיתוח מוצר, או תהליך של פיתוח טמפלייט, בסופו של דבר זה אותו תהליך, רק שכאן יוצא לך משהו פיזי שאפשר ללטף. נכון. ופה פשוט רואה את זה. נכון. אז... איך עשית את המעבר הזה אבל? זהו, אז עבדתי הרבה שנים בלואו-טק, אני רק 3 שנים בוויקס. אני תמיד צוחקת שאת אומרת את המילה הזאת. נכון, אבל איך אפשר לקרוא לזה? מי שלא עובד בלואו-טק לא יודע מה זה הלואו-טק, לא יודע מה זה הוואפלים בפריזר. אני ממש לא יודעת מה זה. הנס קפה והקפה השחור בצנצנות המעופשות, זהו, כאילו אין, אתם לא יודעים מה, והקופסת אוכל מהבית, אתם לא יודעים מה זה, זה לואו-טק. גם היום זה סבבה. כן, זה סבבה, אבל זה לא האופציה היחידה. נכון, זה נכון. אז כן, אז היו שנים בלואו-טק, עבדתי בכתר פלסטיק הרבה שנים, אחרי זה גם עברתי להולנד, ולרילוקיישן ל3 שנים, הבן הגדול שלי נולד שם, גם בכתר. אחרי זה עבדתי הרבה שנים בצעצועים. שזה מושלם, באמת, אין עבודה יותר מושלמת מזה. כן, הייתי קריאייטיב דירקטור בחברת צעצועים. אחרי זה היה לי גיחה קטנה לסטיישנרי, מוצרי נייר, וזה שגם כאילו סגרתי מעגל, כי הם מוכרים פה בוויקס, בוואט, את כל הקולקציה. איזה כיף. כן. ואת מאשרת את הקולקציה? עדיין טובות? מאשרת, כן. וזהו, אז המעבר היה לא פשוט, אבל הבנתי שאני רוצה להתפתח ולעשות שינוי, הרגשתי שהגעתי לתקרת זכוכית בלואו-טק, ואמרתי פה בהייטק יש המון הזדמנויות והמון מקום לגדול ולהתפתח, והתעשייה הרבה יותר ענפה בארץ מאשר תעשיית המוצר הפיזי. הייצור כבר כמעט ולא קורה פה, וגם לא הרבה פיתוח. וזהו, אבל בואי נדבר קצת גם עלייך. בואי תספרי לי אז איפה למדת? שנקר. אז עוד פעם, אני קטיה שלמדה בשנקר ובוויקס 5 שנים. אני דווקא, הדרך שלי התחילה מבית דפוס, ואחר כך עבדתי באיזה חברת קוסמטיקה, ואחר כך עבדתי במשרד פרסום, ומשרד פרסום זה היה... הטירונות, נראה לי. זה גם לואו-טק. זה, טוב, לא יודעת, לא היה לנו זמן לשתות שם ולאכול, לא יודעת על מה את מדברת. את רואה, זה לואו-טק. זה לא זמן לשתות ולאכול, זה לואו-טק. זה ממש ככה, זה כזה כל שנה כמו בכלא, כל שנה 10 שנים. וואו. סליחה, זה ממש ככה. אני לא יודעת אם זה בסדר לדבר על זה. אבל אם להיות רציני, אני למדתי שם מלא דברים, אני הגעתי לשם גם אחרי לימודים וגם אחרי כל העבודות שהיו לי. אז בעצם למדת תקשורת חזותית בשנקר? את העיצוב אתרים אפליקציות כאן וזה, אבל
הקטע שבכל מה שידעתי בעצם לא היה כל כך רלוונטי, כי רק במשרד פרסום אני למדתי איך לעבוד, איך לעבוד בתוכנות כמו שצריך. מה, כשאת יוצאת מהאקדמיה בעצם, את אומרת איך להתמודד עם בריף, את יוצאת כזה בללה-לנד, ואז כזה, אומייגוד, צריך לעבוד פה באמת. ממש, וזה עבודה קשה, וזה עבודה מול הלקוח, וזה עבודה עם בריפים, ובלחץ זמנים, וזה ממש התמודדות כל יום, כן. אבל אפשר לצאת משם כאילו בן אדם ממש עם מלא ידע, שסיימתי לעבוד שם, אני סיימתי כמנהלת דיגיטל, וגם הייתה לי הצעה לנהל סטודיו, אבל מאוד רציתי לעבוד בוויקס, והתקבלתי סוף סוף לוויקס, זה לא היה כל כך פשוט בהתחלה, נפלתי ב3 רעיונות עבודה. וואו. ורק מרביעי אני הגעתי למטרה. אז למה באמת רצית דווקא בוויקס? אני נורא מאמינה בלעבוד במקום שאתה מאמין במקום הזה. אני חושבת שוויקס עושה דבר ממש ממש טוב. עם כל ההיסטוריה של וויקס, עם כל התורה של וויקס, וכל האתרים האלה שכל אחד באמת, מי שלא יודע, לא בעיצוב ולא בתוכן ולא בוויז'ואל ולא בקונטנט ולא בשום דבר, פשוט יכול להגיע ולעשות לעצמו אתר, ממש כל אחד, וזה נורא ריגש אותי כל הזמן. אני נורא רומנטית. זה עדיין מרגש. לא, את האמת אני ממש מזדהה עם מה שאת אומרת, כאילו דבר ראשון, אנחנו לא עושים רע בעולם. בדיוק. וואו, זה כבר, כאילו. בדיוק, זה כבר אפילו אם את חושבת על עיצוב מוצר שהוא פיזי, את יודעת כמה השפעה את מייצרת בעצם, כמה זבל. אז זה בדיוק גם מהפרסום, כאילו, בדיוק אותה הרגשה מהפרסום. כי בסופו של דבר, גם שאתה רוצה לעשות דברים הכי כאילו קריאטיבי והכי זה. את מוכרת. זה בדיוק. את רק מוכרת. זה כאילו פרסום, זה לא תמיד שם, זה באמת לקוח, מה שהלקוח רוצה. וכאן, אני באמת רציתי לעבוד בוויקס רק בגלל שלעשות משהו קצת יותר טוב. לעולם, כן. פה אנחנו באמת מייצרים איזשהו בנפיט ליוזרס שלנו. כן, והייתי די מוכרת בעולם של הפרסום, ולא רציתי להחליף את המשרד פרסום במשרד פרסום, ואני נורא רציתי ללכת להייטק, אז ללכת רק לוויקס. זה חמודה. כן, ובהתחלה לא חשבו שאני כל כך חמודה, ולא לקחו אותי לעבודה, אבל זה בסדר. אני חושבת שאת חמודה. תודה. עכשיו הם יודעים שאת חמודה. עכשיו הם יודעים, אחרי 5 שנים הם יודעים הכל. סתם, אני גם לא מוותרת, אם אני כבר שמה לעצמי את המטרה, אני הולכת כבר עד הסוף. וכמו שאתם רואים, אני פה, וזה עדיין מרגש אותי לעבוד בוויקס, אני עדיין מאמינה. מקסים. איפה שאני עובדת ומה אני עושה. זהו, מה עוד להגיד? אני הגעתי קצת במקרה, את האמת. אני הייתי קצת פחות מכוונת מטרה ממך. כן, ידעתי שאני רוצה הייטק, כמו שאמרתי, אבל אז בתקופה באמת, בין המותג נייר, הסטיישנרי לפה, עבדתי קצת בגיימינג, אבל לא הגיימינג שעושה רע בעולם, דווקא חמוד כזה, קריאייטיב, הייתי כזה קונסולטנט לחברת גיימינג, המצאנו ביחד משחק, אפיינתי להם דמויות. סופר מעניין, כאילו תראה איזה תהליך, איזה דרך כאילו ממה, משנקר, ממוצר, אז זהו, זה הגיע בגלל שעבדתי בתחום הצעצועים די הרבה שנים, אז, והייתי עושה הרבה מאוד מחקרים, בעצם התפקיד שלי תמיד היה מין overview כללי כזה, ולעשות את המחקר. זה ממש גם UX כזה. זה פחות באמת עיצוב הנזון, אני די מהר הבנתי שעיצוב הנזון זה פחות בשבילי, הייתי מעצבת הנזון וממש ישבתי בסוליד ובניתי מוצרים במשך, אני חושבת, 3 שנים בכתר, ואז מהר מאוד הפכתי להיות מנהלת עיצוב, ואחרי זה כבר קריאייטיב דירקטור, ובעצם עשיתי מין overview כזה על כל המהלך מהריסרצ' עד למדף, שזה בעצם בקטנה מה שאני עושה היום כאילו עם טמפלייט. אז מה שהתחלתי להגיד זה איזה גלגול מעניין אבל. שכאילו עשיתי להם איזשהו מחקר על אפיון של דמויות
בעצם המשחק היה פשן, משחק של פשן. הכי כיף, לילדות, כן. 5 חברות, ספייס גרס. מה זה הכי כיף? גם למבוגרים כזה, להלביש אותם, ואני כל הזמן זוכרת איך אנחנו שמנו כזה דברים על המוח. מלא נצנצים וקשת. אבל זה גם עיצוב, זה מה שכאילו בן אדם רוצה לקבל, מה שרוצה לראות. זה צבעוני, זה אופטימי, והיה לי מאוד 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 כיף. ואז, אבל רציתי עבודה, כאילו הייתי כזה קונסולטנט, וזה היה פרילנס. באותו זמן גם לימדתי באקדמיה, את האמת, אבל זה לא היה מספיק בשביל לקבל את המקום. אני צריכה ביטחון, אני צריכה מקום כמו וויקס, שהוא בית, שהוא ביטחון, שהוא מחבק, ושאת יודעת, מסודר. אז ישבתי מחוץ ביום הולדת שלי, חברה שלי עשתה לי יום כיף, וחברה שלי עבדה בוויקס, היום היא כבר לא עובדת, שהיינו עוד בנמל, בדיוק. עשתה לי יום כיף בים. ואז עשינו סאפ, ובאתי וישבתי כזה, אמרתי, בואי תבקרי אותי, התיישבנו בחוץ, ואז מישהו כזה יצא מהדלת ואמר, איפה זאתי מהצוות של הטרנדים? אני אומרת לה, מה, יש פה צוות של טרנדים? אני רוצה להיות בצוות של הטרנדים. מה הצוות של הטרנדים עושה עכשיו? לא קוראים לנו צוות של טרנדים, כן? אנחנו עושים אסטרטגיה תוכן. אנחנו תסכים גם בטרנדים. כאילו אסטרטגיה התוכן זה של המבוגרים כזה. כן, הטרנדים זה יותר מגניב. זה אחד מהחלקים הכיפים, באמת מחקר מרקט ריסרצ' וזה, זה כאילו חלק מהדבר. ברור. וצריך להיות on top of things, ולדעת מה קורה בעולם והכל, אבל זה גם הרבה מאוד דאטה, והרבה מאוד דברים מאוד טכניים, במיוחד זה פתאום צריך לשלב מלא דברים, עם כל הידע העיצובית, וכל מה שעברת בגלגול העיצוב שלך. במוצר ובזה פתאום, את גם צריכה לדעת את התוכן ואת הדאטה ואת ה-user experience ואת הפידבק מהלקוחות אחר כך שמקבלים את הטמפלייטים פתאום ואת הטרנדים, ואת ממש צריכה כאילו זה נורא, זה רחב וזה הוליסטי וזה מה שאני באמת אוהבת בזה, ובגלל זה אני עדיין מצליחה מאוד להתעניין בזה. אבל באותו יום נכנסתי לג'ובס של וויקס, וראיתי את התפקיד הזה. זה מגניב. וזהו, ומשם כבר התגלגלתי ונבחנתי, והנה אני היום. ומן הסתם עברת מפעם הראשונה, לא כמוני. כל הטסטים שעשיתי. בסדר. אז תגידי רגע, אז מה זה בעצם אומר טכניקל דיזיינר? מה התפקיד שלך בכל הדבר הענק הזה שנקרא וויקס? איך הוא היה, נגיד, כשהגעת? מה זה טכניקל דיזיינר עכשיו? צריך להסביר פה. כשאני הגעתי לוויקס, כאילו היו טכניקל דיזיינרים, אבל אף אחד לא ידע מה הם אמורים לעשות, עם מה הם צריכים לעבוד, מה הדרישות תפקיד בכלל. אני הגעתי ממשרד פרסום, ואני יודעת גם דברים, ואת הדפוס לסגור להדפסה, וגם את הדיגיטל, וגם את כל הדברים מסביב. יש טכניקל דיזיינרס שחייבים לדעת ממש טוב קוד, ואת ה-backend ואת ה-database, ויש טכניקל דיזיינר שצריכים לדעת ממש טוב פוטושופ. רגע, אז את יותר בקוד או ב... אז זהו, אז אני, זה ממש הכל מהכל. קצת מכל דבר. שוב, ברגע שהתחלתי, לא היה תפקיד כזה באמת רשום על הנייר, זה לא היה כל כך ברור. לא היה טכניקל דיזיינר? כאילו היו ממש... בוויקס לפני 5 שנים? כן, ממש קצת, זה היו כזה ממש בודדים. וואו. מאוד בודדים. זה שוקינג. כן, כי עכשיו אנחנו ממש גילדה. ממש מלא, כן. ואין צוות שאין בו טכניקל דיזיינר. אתם גילדה? אתם לא גילדה. אנחנו כן, אנחנו גם עושים יום גילדה עוד מעט, ואנחנו, יהיו לנו סווג ומתנות לטכניקלס? כן, כן, אנחנו ממש גילדה. אנחנו גם, יש לנו יום לימוד אחד בחודש, שאנחנו לומדים כל מיני דברים חדשים. אני גם רוצה גילדה. אז קודם כל את יכולה להיות גם אצלנו, אנחנו נקבל אותך. אבל את בקונטנט. אני חושבת שטכניקל דיזיינר קודם כל צריך לדעת ולהבין מה זה עיצוב ומאיפה הכל מגיע. טכניקל דיזיינר כמוני גם צריך ממש לגעת במלא דברים שהם מסביב. בלי טכניקל דיזיינר האתר אי אפשר לחשב את האתר, להתחיל את האתר, כי בלי לבנות אותו אי אפשר לחשוב על העיצוב. זה ממש... בנייה וארכיטקטורה וסיום, ואיך להביא אותו לחיים, ובק אופיס, ואיך בן אדם יוכל להחליף את הדברים בקונטנט מהבק אופיס, בלי
לקלקל את העיצוב, וגם איך אתר יעלה, ואיך אתר יהיה שמור טוב מבחינת הסקיוריטי, ואיך כל אחד מבחינת הנגישות וה-QA יוכל להשתמש באתר הזה. זאת אומרת שכל מה שקורה באתר, מא' עד ת', צריך להיות בהשגחה של טכניקל דיזיינר, כי אפשר לחשוב על כל הדברים, על הקונטנט, על הוויז'ואל, על הכל. אז את נגיד תמיד אבל בלי זה לא קיים. את תמיד עובדת עם מעצב, כן, אז יש כל מיני... מעצב שהוא לא טכניקל, ואיש תוכן, או איך זה עובד? מן הסתם יש כל מיני פרויקטים, יש כאלה פרויקטים שאנחנו מההתחלה, מהקיק-אוף הראשון, מהמפגש הראשון, אנחנו יושבים הם מראים את העיצוב, מדברים על העיצוב, לוקחים את הכיוונים, ואני יכולה להגיד מה יעבוד, מה לא יעבוד, מה יעלה יותר טוב. כאילו שם מההתחלה בעצם. כן, אז יש פרויקטים שאני צריכה להיות שם מההתחלה, ויש פרויקטים שאנחנו מקבלים גם באמצע, זה גם קורה, ואז מנסים לתקן את הטעויות שכבר קרו, ולפעמים העיצוב צריך להתגשם, לפעמים, כן, ולפעמים הקונטנט, ואין מה לעשות. כי ברגע שאי אפשר לבנות את זה, זה לא קיים. זה פשוט לא קורה. אין מה לעשות. אי אפשר לבנות בניין בלי בן אדם שיבנה את זה. בלי הבנאי. בלי הבנאי, כן. אי אפשר רק לתכנן. כן, ממש ככה. וגם צריך לדעת כמובן קצת קוד בשביל להרחיב את היכולות, את האופציות, את בכלל כלים. וזהו, וזה ממש ממש מעניין, כי בערך כל הדברים האלה שדיברתי עליהם עכשיו, אני למדתי פה בתוך וויקס, כאילו אני הגעתי לכאן ואני לא ידעתי עם כל הידע וניסיון, ולימודים ועבודות ואנשים, אני לא ידעתי ואני הייתי טובה. באמת. זה לא קשור. אני פשוט לא ידעתי, אני לא ידעתי מה זה דאטאבייס, ואיך לחבר את זה לאדיטור ולאתר. תראי, כשאת מגיעה לוויקס, את בשלושה חודשים הראשונים לומדת בעצם שפה חדשה. נכון. אין שום ספק. נכון. במיוחד אם את באה ממשרד פרסום, או אם את באה כמוני מחברת צעצועים. יש בזה קטע גם שיש משפט כזה לחשוב אינטרנט. זה פתאום אתה חושב אחרת, אתה מסתכל על הדברים אחרת, אתה כאילו... כן, העיצוב הוא סופר חשוב, הוא מושך, ואי אפשר בלי זה, והקונטנט סופר חשוב, כי אי אפשר בלי תוכן של הדבר, אבל כאילו אם הקונטנט יהיה ארוך מדי, אם התמונה תהיה כבדה מדי, אם הקונטנט לא יהיה תואם לצרכים של האתר, או של היוזר. אם מישהו שהוא עם מוגבל ביכולות שלו, לא יכול בכלל להיכנס לאתר שלך, זה לא עובד. כן. פשוט לא עובד. תני לי איזה דוגמה של פרויקט נחמד שעשית לאחרונה, או שסתם שאת גאה בו, משהו מגניב, ומה באמת כאילו עשית שם בסופו של דבר? תראי, האמת שאני עובדת בצוות שלא סיפרתי עליו, שזה דיזיין דב, שזה כמובן אני שם כבר 5 שנים, ולא הייתי בצוותים האחרים בוויקס, אז אני חושבת שהצוות שלי הוא הכי טוב. לא, לי יש 2 צוותים ושניהם הכי טובים. ושלי הכי מגוון, כי אנחנו עושים מלא דברים גם בתוך וויקס, וגם לבחוץ. מה זה אומר לבחוץ? לבחוץ לדוגמה שעכשיו עבר אלינו, אחד הפרויקטים הגדולים שאתר קריירס עבר אלינו, ואנחנו כאילו עושים אותו, של הג'ובס של הוויקס, כן, ואנחנו עושים כל מיני... כלפי פנים זה פשוט לעובדים? כלפי פנים זה לעובדים, זה מלא דברים. כל הוויקס פיט. כל הדברים הטובים שיש בוויקס, הכל אנחנו עשינו את הוולנס, ואת הקריאייט, ואת הפיט, ואת הוויקס לייב, ובערך באמת כל הדברים שאתם רואים מסביב, את המסעדות ואת המתנות, אז גם הדברים הפיזיים, גם הסוואג, מה שנקרא? גם הסוואג. וגם האתרים. גם האתרים, גם את החולצות, גם את האירועים, גם את האירועים הכי טובים. אז את נגיד בדרך כלל אחראית גם וגם, גם על הדברים הפיזיים וגם על האתרים? כי אני רואה אותך הרבה עם המפתחים, יושבת על האתרים. כי אני בדיוק עכשיו לאחרונה עושה קצת דברים יותר כבדים, אתרים יותר קצת כבדים, כמו Employer Brand Book, שזה אחד האתרים היפים שאני גאה בהם, עם כל מיני דברים מטורפים שאנחנו הכנסנו לשם מבחינת מה אפשר לעשות על הפלטפורמה של וויקס. וחוץ מזה יש גם כאילו אירוע של ה-18 שהיה עכשיו, שזה 18 שנים לוויקס. אנחנו עשינו
חולצות מהממות. ממש. עם איורים מהממים, שלכל שנה איזשהו אירוע מיוחד שהיה בשנה הזאת, ובן אדם שהצטרף בשנה הספציפית, קיבל את החולצה הספציפית שלו. זה כאילו הייטק, זה טישרט, ואז את אומרת, איך הצלחתם, באמת בדיוק, אני אומרת, איך הצלחתם לצאת מהקופסה. לעשות, כן. בסופו של דבר לתת לנו טישרט, אבל להפוך את זה למשהו עם כל כך הרבה ערך. כן. אנשים פה הסתובבו במשך שבועיים, נכון. וכזה, וואי, מתי הצטרפת? זה, מה שלך לזה? זה היה אירוע מדהים. ואז גם את לא יכולה להחליף עם מישהו בחולצה, כי זה לא העניין של איזה פרינט יש, העניין הוא מתי הצטרפת ובין כמה אתה בוויקס. נכון, זה היה סופר מרגש אפילו לראות הוויקס בייבי של 24, זה פשוט לא, הכל, אז גם האירוע, גם את הפוטושוט, גם את ההדפסה של החולצות, וגם איור של החולצות, כל זה התעסק הצוות שלי. מאמן, זה הפרויקט מאמן. ובגלל זה כל כך מעניין, שזה גם מאוד מאתגר, לפעמים שאתה נוגע במלא דברים שונים. אז ספציפית אני טכניקל דיזיינר שיודע לעשות מלא דברים שונים. ואת גם מצטלמת, את גם דוגמנית. לא, די. הצטלמת עם החולצות, לא? הצטלמתי עם החולצות, אבל זה בגלל שהיה חסר להם אנשים, אף אחד לא רוצה להצטלם. תזמינו אותי, מה סתם? אז קודם כל אנחנו מזמינים, אבל הלוזים של כולם ממש ממש קשים, ואנחנו תמיד מנסים כל כך לצלם אנשים שונים, וכל כך קשה למצוא אותם. כי כולם בוויקס נראים אותו דבר. לא, קודם כל לא, ממש לא, אבל אנשים בוויקס ממש עסוקים, עם לוזים ממש צמודים. זה הבעיה. וזה בעיה ממש גדולה. כן. ממש גדולה. מה הבא? נגיד עכשיו, אבל אני לא מבינה, אני לא מהצוות ואני לא מהתחום. אולי תסביר לי רגע בכמה מילים, מה זה אומר בכלל טכניקל דיזיינר? מה הגדרת התפקיד? אוקיי, אז אני חושבת שלכל צוות יש הגדרת תפקיד משלו, ודרישות משלו לטכניקל דיזיינר, אבל אני כן חושבת שקודם כל הבן אדם הזה צריך להיות כן טכני, כן להבין ולראות את העיצוב, אני אומרת שצריך להבין לא מה יפה, מה לא יפה, מה מעוצב, מה מסודר ומה לא מסודר. הבן אדם הזה כן צריך לחשוב אינטרנט, כמו שאמרתי, שזה אחד הדברים הכי חשובים, ויש מלא דברים שאפשר ללמוד תוך כדי, כמו שאמרתי, את הדאטאבייס, את כל הבק אופיס, את כל האפליקציות, את כל הוורטיקלים. כאילו, את כל מה ש... דאטאבייס ובק אופיס זה דברים שאנשים לא זה, אז כאילו בעצם הפלטפורמות את מתכוונת, כן, כאילו ללמוד את הפלטפורמה, לדעת את הפלטפורמה. הוא צריך, גם פלטפורמה, אנחנו לומדים תוך כדי, כמו תוכנות, את יודעת, אבל אי אפשר לבוא ולא לדעת איך לפתוח פיגמה, אי אפשר לבוא ולא לדעת מה זה ריספונסיבי לאתר. זאת אומרת שאני מדברת ממש... אני לא ידעתי כשהגעתי אז אוקיי, אז אני גם לא ידעתי, אבל הרבה זמן עבר, והרבה דברים השתנו, וכן לכל צוות יש באמת דרישות סופר ספציפיות לטכניקל דיזיינר, כי יש אנשים שממש יודעים קוד, וממש כותבים אותו, וממש טובים בזה, ויש אנשים שהם ממש טובים בפוטושופ, ויש אנשים כמוני שאני טכניקל דיזיינר ששוב, שסוגר לדפוס, וזה משהו אחר לגמרי. כן. זאת אומרת שבן אדם שמתמחה בקוד ובטק דיזיין של האתרים האלה, כמו לדוגמה באג'נסי או במרקטינג, אני מאמינה, הם לא צריכים לדעת את הדברים שצריכים לדעת טק דיזיינרים אחרים. אבל הבייסיק צריך להיות, כמו שאמרתי, צריך להיות טכני, צריך להבין את האינטרנט, צריך לדעת את הדברים הבסיסיים, ושוב, לדעת לבנות בנייה, כן. בנייה נכונה וחכמה, אינטליגנטית. חכמה ואינטליגנטית, ועכשיו אני יודעת טוב מאוד שהיה לנו את הפרויקט הגדול של 300 טמפלייטים, שהיינו צריכים לבנות מלא טמפלייטים, וזה היה סופר מאתגר. את יודעת מה זה לכתוב 300 בריפים, צוות מצומצם מאוד. נראה לי אני בן אדם היחיד שממש אהב את הפרויקט הזה. לא נכון, היה ממש כיף. אני ממש אהבתי על זה, ממש היה מעניין כאילו לבנות דווקא טמפלייט, היה לי ממש כיף. אני בדיוק באתי לשאול לגבי 300 טמפלייטים שיש מלא דברים, אני בונה אתרים של וויקס לפעמים לוויקס, הרבה פעמים. אני לא פוגשת ורטיקלים ואפליקציות כמו
שופ, או כמו... סטורס או איבנטס. סטורס, לא, דווקא איבנטס כן, אבל לדוגמה פורטפוליו, וכל מיני דברים כאלה, הם היו גם בשבילי, שאני מלא זמן בוויקס, ויודעת מלא דברים, ויודעת למי להציג, ולמי לשאול, ולמי ללכת, ואיך לפתור את הבעיות. היו לי דברים ממש חדשים שלמדתי אותם, ואני זוכרת את המצב שבאתי אלייך, ואת פשוט אמרת, כן, בטח, בואי, כאילו עכשיו פותרים את זה בשנייה, ולא זוכרת מה זה היה, נראה לי זה היה על הפורטפוליו, וזה היה גם אקספיריאנס ממש ממש טוב, כאילו לעבוד בין המחלקות, פתאום לפתור את הדברים קצת בצורה אחרת, זה היה מאוד מגניב, אז זה מאוד הפתיע אותי שמישהו שעל הקונטנט ועל הוויז'ואל גם כל כך יודע טוב את כל הוורטיקלים והאפליקציות. כן, אז באמת אני אמרתי לך, כאילו ההתמחות שלי זה הוורטיקלים והאפליקציות בתוך הטמפליטים. אני אספר טיפה על ה-300, אז זה באמת המפגש בינינו, היה ברגע הזה שאת בנית טמפלייט שהייתה מעצבת, נכון. היא עיצבה את הפורטפוליו, נכון. זה היה הייתה עבודה מאוד ברורה טמפלייט של בשלבים. פורטפוליו, כן. היא עיצבה את זאת האמת, אני לא הייתי ה-visual content, נכון. לא הייתי ה-VC של הטמפלייט הזה ספציפי, הייתי אומנם של 70 אחרים כמעט, משהו כזה, אולי קצת פחות. לאחרונה, זה היה, לדעתי, סיימנו את זה באוגוסט, אז במאי התחלנו איזשהו פרויקט עצום, מאמץ מאוד מאוד גדול בקונטנט. של מלא מחלקות ביחד. בדיזיין גילד, של סליחה. הדיזיין גילד והקונטנט ו-QA, והיו שם כל כך הרבה גורמים, כאילו. אז בעצם יש לנו הרי בוויקס פלטפורמה יחסית חדשה, היא בת שנה וקצת, שנקראת וויקס סטודיו, שהיא בעצם פלטפורמה שקצת מוכרת לי. קצת. כן, מוכרת לכולנו, והיא בעצם פלטפורמה לבניית, לאג'נסיז, או בוא נגיד מעצבים, למעצבים יותר מתקדמים מה-DIY users. כן, כאילו יותר רחב, יותר עיצובים יותר יפים, יותר רספונסיביים. שזה מאוד מאוד חשוב. כמובן. אז במאי היה לנו אולי איזה 50 טמפלייטים על הפלטפורמה הזאת, ונתבקשנו לייצר 300 ב3 חודשים. שזה מספר עצום, כאילו, בהתחלה שאומרים את זה, אי אפשר בכלל לקלוט את הדבר, כאילו. התוכנית לשנה אחרי הייתה אולי 40 טמפלייטים. זה אלם. אז ב3 חודשים פתאום היינו אומרים לעשות 300. אני עדיין באלם. זה אומר להיכנס למוד אחר לגמרי. נכון. טקטיקות עבודה שונות, אסטרטגיות. שזה גם מעניין, זה גם שנייה נכון, כאילו לצאת מאזור הנוחות, ופתאום לאתגר את עצמך. בריינסטורמינג של איך לעזאזל עושים את הדבר הזה, איך עומדים באתגר הזה, ואני חושבת שכולם מאוד נהנו מזה בסופו של דבר. ספוילר, עמדנו בדבר הזה. עמדנו בדבר הזה, בסוף אוגוסט היינו עם 300 טמפלייטים. שזה מדהים, מדהים, מדהים. אמנם הצלחנו גם, היינו צריכים גם לתקן אותם איזה חודש אחרי, אבל פשוט... זה בסדר, זה השאריות שאחרי. מה שנקרא, מין טמפלייט משין. פשוט בטירוף. אבל זה היה כיף, כי הפוקוס היה עלינו. הטמפלייטים יצאו ממש טובים. קודם כל, נגעו בזה מעצבים שבחיים לא נגעו בטמפלייט. נכון. שהתעסקו בדברים אחרים לגמרי. לא בחיים, כאילו, אתה יודע, באונבורדינג, בזה, תמיד עושים, אבל שנייה, כאילו, לשבת ולעשות טמפלייט, מאלף עד תף, לעבוד בבריף אחר, זה ממש לצאת מאזור הנוחות. נכון. זה ממש להכיר את הפלטפורמה ולאתגר את הפלטפורמה ואת עצמך מאיזשהו זווית אחרת. כן. זה וואו, כאילו, לא יודעת, זה היה תהליך לדעתי ממש טוב, וגם באמת היה כיף, כי הפוקוס היה עלינו. וזה כיף שהפוקוס בוויקס פתאום עלינו, וכל הגילדה בטמפלייטים, בתור מישהי שהיא חלק מהצוות טמפלייטים, זה הרגיש כאילו שיש לנו המון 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 משמעות, וזה היה מאוד כיף. זה הוויקס, כאילו, הטמפלייטים זה הוויקס, לא? כן, כן, למרות שאת יודעת, יש לך את האדיטור, ויש לך את הסטודיו. כמובן, אי אפשר שום דבר, לא יכול לחיות חודשים היינו וואו, וכמו שאת אומרת, הידע הזה שצברנו במשך הזמן, פתאום כולם היו צריכים אותו. נכון. וזה היה נורא נחמד, זה היה כיף. אז זה היה פרויקט מאוד מוצלח, בתור ה-content strategy, מה שעשינו בצוות שלנו, זה כתבנו את הבריפים. אם אני אכנס טיפה לצוותים שלי ולתפקיד שלי, אז אני בעצם חלק משני צוותים. אחד
הוא הצוות של ה-VCs. שזה גם קורה בוויקס המון, שאתה כאילו בין לבין, בין שני הצוותים. אני גם וגם, אני לא בין כן, לבין, סליחה, אני פשוט גם וגם. גם וגם. אז כן, אז אני גם ב-VCs, שאנחנו עושים את האסטרטגיית תוכן, ואני גם ב-Content on Stage, שזה בעצם צוות של ה-Product Designers. זאת אומרת, אני עובדת עם כל ה-Product Designers, שאלה בעצם ה-Designers של הוורטיקלים, של האפליקציות. בעצם זה האפליקציה. כן. עכשיו, למה קוראים להם ורטיקלים? אני יודעת, כי הם קרוס אדיטורס, נכון? כן. כי הם כאילו, משרתים את הם משרתים את כל הפלטפורמות של וויקס, נכון? הם גם בסטודיו. איך אני זה אחרי 300, אני יודעת את הדברים האלה. הם גם בסטודיו, הם גם באדיטור, וזה בעצם כמו חברות קטנות בתוך וויקס, שמייצרות מוצרים קטנים ואפליקציות. קטנים ולא קטנים, וגם גדולים, בוקינג, שזה אחד הדברים. בוקינג עצום, סטורס עצום. ומשתמשים בו המון, והוא מעולה בעיניי, ויש את האיבנטס. ויש עוד מישהו שבעצם אחראי על כל הטמפלייטים עצמם, הוא חלק מצוות הטמפלייטים, ויש לנו עוד מישהי שאחראית על הברנד מייקר. אז אני בעצם, הצוות הנוסף שלי הוא Content on Stage, שזה ה-Product Designers, שהם הדיזיינרס של הוורטיקלים, של האפליקציות של וויקס, ואני מלווה אותם, אני כמו יצור כזה קצת אאוטסיידר, כי הם כולם Product Designers, והם יושבים כל היום ומעצבים מוצרים, אבל אני מלווה אותם יותר בקטע של האסטרטגיית תוכן במחקר, ואחר כך גם בהטמעה של המוצר בטמפלייטים. אנחנו לומדים המון מהטמעה, אני אחראית בעצם על הטמעה, נגיד יש פיצ'ר חדש עכשיו, צריך להטמיע אותו בתוך הטמפלייטים. יש עכשיו פיצ'ר חדש לאיבנטס, סיטינגס, אתה יכול לבחור את הכיסא, אתה קונה כרטיס על פי, במחיר, על פי הכיסא מראש, כאילו שאתה הולך לשבת בו, פיצ'ר חדש, צריך להכניס אותו לטמפלייטים, צריך לחשוף אותו בפני יוזרים. אז אני בעצם לומדת את כל הפיצ'רים החדשים, מכירה את המוצרים ממש ממש טוב, ואז אני יודעת לאן להכניס את הטמפלייט, ואחראית על לאן להכניס, סליחה, את האפליקציה, או את הפיצ'ר החדש בתוך הטמפלייטים, וככה לחשוף את זה בפני היוזרים. את חושבת בן אדם בלי ידע בעיצוב בכלל יכול להתקבל למקום כזה? מה, לוויקס בכלל? לא לוויקס בכלל. או לוויז'ואל אקספרט? לוויז'ואל אקספרט. לגמרי, את האמת אנחנו הצוות הכי מוזר בוויקס לדעתי, יש לנו מכל התחומים, אני מהצוות תעשייתית בעברי, יש לנו עיתונאי, ויש עוד מישהי שבאה מתחום של מרקטינג בעצם, היה לנו בימאית, וואו. הטים ליד שלנו גם מתחום הקולנוע, או הקולנוע או תיאטרון, קיצר, היה לנו מהצוות אופנה. וואו, סופר מגוון כאילו, וואו. זה צוות מאוד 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 מעניין, ובאמת לא צריך להיות שום דבר כדי להיות הדבר הזה, אבל כאילו צריך להיות שום דבר, אבל צריך להיות הכל. נכון. מה את חושבת, איך כאילו הדרישות של התפקיד, נגיד, שלך? מה הדברים העקרונים שהיית כותבת שם? מה כן צריך? אפשר לא להיות, אבל מה צריך? צריך לדעת לעשות מחקר. כמו שאמרתי, שכל תהליך מתחיל באיזשהו מחקר, שהוא מחקר גם של היוזרים, ומה קורה בוויקס כרגע, הוא תמיד מסתכל גם פנימה וגם החוצה. החוצה זאת אומרת על השוק, פנימה ועל טרנדים, וכמו שכל הדברים האלה, פנימה זה בעצם על היוזרים שלנו, ועל מה שקורה בוויקס, ועל מה שיש לנו להציע כרגע. נגיד אם יש לנו כאלה וכאלה טמפלייטים, אז אנחנו לא צריכים יותר מאלה, אנחנו נעשה אחרים. זה כאילו נשמע פשוט, אבל בגדול לא, צריך כל הזמן לדעת. לא גם צריך לדעת באיזה רגיון, באיזה מדינה, ומה... לגמרי. כן, נכון. מה הפוקוס כאילו... בדרך כלל אנחנו עובדים על ארצות הברית, אבל בגדול אנחנו גם... ברור שפוקחים את עינינו לכל worldwide. זהו, נגיד, מה שהולך בארצות הברית, זה לא מה שהולך ביפן. נכון. ובשביל זה יש גם את הלוקליזציה, שזה משהו קצת אחר, ואנחנו מתעסקים בזה, אבל לא באופן ישיר. מעבר למחקר,
בפנים גם כאילו זה הדאטה והיוזרים וההצלחה של טמפלייטים, ואיך טמפלייטים מקנברטים, או איך טמפלייטים באמת עובדים, האם הם עובדים טוב או לא, והתאמות של אפליקציות לטמפלייטים. אז זה תמיד השלב הראשון. מעבר לזה, את צריכה לדעת לקחת את כל הידע הזה, לעשות לו איזשהו, איך קוראים לזה? כאילו, assessment, איך אומרים את זה בעברית? לא משנה, את לוקחת את כל הידע הזה, ומנווטת אותו לכיוון של בריף. זאת אומרת, זהו, איך כל זה אפשר לקחת? מתוך כל זה צריך להכין את האסטרטגיה של ה-template plan, זאת אומרת, מה תוכנית העבודה, איזה טמפלטים אנחנו הולכים לעשות, מה הולכים להיות הנושאים שלהם, מה האינדסטריז, איזה אינדסטריז וויקס צריכה, למה, אנחנו עובדים המון גם עם דאטה בתחום הזה, ומתוך זה את פשוט גם hands on בסופו של דבר כותבת את הבריף, ומתחילה את התהליך של העיצוב מול הדיזיינר וה-QA, עד שיש לך מוצר מדף, עד שבעצם טמפלייט באוויר. וגם אחרי זה, אני יודעת שגם אחרי שטמפלייט באוויר, אתם לא זורקים את הילד ככה. יפה. אתם מלווים אותו עד לבית ספר. נכון. אחרי זה נכנס התפקיד, אנחנו שומרים עליו, הוא במיינטננס, מה שנקרא. זאת אומרת, שפה נכנס התפקיד הזה של האפליקציות, של הפיצ'רים החדשים, של כל דבר חדש שיוצא ב-UX, צריך להיכנס ולהתבטא גם בטמפלייטים, ואז אנחנו כל הזמן משדרגים אותם, עושים להם אפליפטים, מכניסים להם מוצרים חדשים, מורידים מהם מוצרים שלא עובדים טוב, כל הזמן בבדיקה של איך הטמפלייטים, כל הזמן, איך הטמפלייטים עובדים, ומה אנחנו יכולים לעשות כדי לשפר אותם. אז זה גם חלק מהתפקיד בעצם. ובמקביל לכל זה יש כאילו את הליווי באמת ואת הצוות של הפרודקט דיזיינרס. זאת אומרת, עכשיו יוצא מוצר חדש בבוקינגס לביוטי, אני אשב עם המעצבת מוצר שם, ואני אעזור לה במחקר תוכן, באספקט של התוכן, אני אעזור לה במחקר לאיך, מה צריך להיות במוצר הזה עכשיו, מה יש בשוק, פירוק של פיצ'רים, פירוק של ווידג'טים, כל מיני דברים כאלה. וואו. איך את מרגישה כשאת עובדת בתור טכניקל דיזיינר, כשאת עובדת עם דיזיינר? כאילו איך בעצם, איך זה לעבוד בצוותים שחלק הם כאילו מעצבים, וחלק הם טכניקל דיזיינרס, או חלק הם אנשי תוכן כמוני, או חלק הם מפתחים, איך זה מרגיש התהליך הזה? קודם כל זה, כמובן שזה ניסיון, כן? ויש איזו דרך מסוימת לעבוד עם כל אחד, ואיך שאני עובדת עם איזה מעצב אחד ועם איזה דיזיינר אחד, זה לא כמו שאני אעבוד עם איזה דיזיינר אחר. זאת אומרת, בסופו של דבר זה אנשים. זה תמיד עניין של אנשים והגישה, ומה יותר חשוב למי, ואתה גם, אני לומדת גם איך לעבוד עם כל אחד, וזה מאוד חשוב. כמו שאמרתי, כאילו להיות טק דיזיין זה ממש לשים דברים על הפרטים הכי קטנים, זה גם לחבר את הדברים, וזה גם לראות את התמונה הגדולה. זה כאילו מה קורה, זה די כאילו דומה ולא דומה למה שאת עושה. לא, זה ממש התחברתי עם המשפט הזה שאמרת עכשיו. כן, אבל זה ממש, המשפט האחרון הזה הוא נורא מתאים לך, אבל גם נורא מתאים לטכניקל דיזיינר שיושבים במקומות שלהם ועושים עבודה יום-יום. זה כן לקחת דיזיין, זה כן לראות את כל הפרטים עד לפרט האחרון, מה אפשר לעשות, מה אי אפשר לעשות, איך הדרך הכי טובה לעשות את זה, איך להביא את זה כאילו לאדיטור ולהעביר, איך לבנות את זה נכון שזה יהיה מספיק יציב, וכן לראות גם את התמונה הגדולה, כי נורא חשוב איך אתר יהיה באוויר בסוף. נכון. כמו שאת אומרת, אי אפשר לעזוב אותו ככה, סתם, שיהיה באוויר. כן רוצים שיהיו כניסות, כן רוצים שהוא יעלה מהר, כן רוצים שהוא יהיה מאובטח. כל זה טק דיזיין, כאילו, כל זה לעבוד עם כל האנשים האלה, גם עם ה-QA,
גם עם accessibility, גם עם הדיזיין כמובן, כי אם משהו אי אפשר לבנות, אז כן הולכים לדיזיין, מנסים לפתור את זה דרך הדיזיין. אם משהו צריך לפתור דרך הקוד, אז הולכים לקוד ועובדים עם מתכנתים. אני הרבה עובדת עם מתכנתים, וזה גם אתגר לא קטן. לא יודעת איזה יותר גדול, מי מהם יותר... לי לא יצא לעבוד עם מתכנתים, אבל נראה לי מאתגר. יצא לי ממש עם כולם, כאילו, גם עם ה-QA, גם עם accessibility בנפרד, גם עם הטמפליטים בנפרד, גם קוד, גם אקספרטים של הדאטאבייס, למרות שכאילו, אני יכולה גם להגיד על עצמי שאני גם סבבה. וגם כמובן הם המעצבים כל הזמן, כי כן, מה שאנחנו רואים את העיצוב, אין פה משהו אחר. עיצוב פותר את כל הדברים, חייב. אז אולי יש לך איזה טיפ? למי? למעצבים או למעצבים טכניים? שעובדים, אני הייתי אומרת, כאילו למעצבים טכניים. לא, קודם כל למעצבים שעבדו מסודר, בבקשה. זה כל כך חשוב. תעבדו עם התיקיות ועם הדברים מסודרים. אחד הדברים באמת... יש קטע של מעצבים שהם כאילו בלגניסטים. כן, הם נורא בעיצוב. אבל בוא, צריך לקחת את העיצוב, לסדר אותו, לבנות אותו ולעשות, תעשו את החיים יותר קלים לאחרים. זה מתחבר לי למה שאמרת גם קודם עם התמונה הקטנה והגדולה, שהרבה פעמים מעצבים, שהם hands on, הם כל כך עסוקים בעיצוב, שהם לפעמים לא רואים את התמונה הגדולה. וזה עוד משהו שהוא התפקיד שלנו, של לחבר אותם לתעשייה, להגיד להם, אוקיי, הפונט לא יכול להיות כזה קטן, חמודי, למרות שהוא כל כך יפה בקטן. יפה, אבל בואו. אבל לא, אם הוא לא קריל, אי אפשר. כן, המטרה של האתר הזה הוא לגרום לבן אדם לקנות, הוא צריך לראות את ה-buy now, נכון? כאילו, אין מה לעשות. זה בדיוק זה ממש זה. כאילו לקשר אותם, להחזיר אותם הרבה פעמים לתעשייה שבשבילה הם מייצרים את הטמפלייט, ולסטייל הנכון, כי אתה לא יכול, אם זה איזה חברת קונסטרקשן, אנחנו לא יכולים עכשיו להביא איזה טמפלייט כאילו, וואו, עף לי המוח. זה אין מה לעשות, זה צריך להיות טרדישיונל. נכון. אז עיצוב, יש כל כך הרבה מסביב לעיצוב, ואני חושבת שזה זה בדיוק מה שאנחנו עושות כאן, שעיצוב הוא לא יכול להיות רק הדבר היפה, והמאמן והאסתטי, אלא זה צריך להיות גם באמת... זה צריך להגיע ללקוח בסוף, ללקוח. נכון, זה צריך לשרת מטרה. עיצוב הוא בסופו של דבר פונקציונלי, הוא צריך לשרת מטרה, הוא צריך לשרת את התעשייה, הוא צריך להיות נכון, ואינטליגנטי, ופונקציונלי, שזה כאילו נראה לי גם מאוד מאוד התהליך שלכם, של הפונקציונלית להיות בנוי נכון. בדיוק, כן. אחרת הכל יתפרק פשוט ולא יעבוד. כן. אז המעצבים טכניים, הטיפ היחיד שלי זה להיות סבלנים וללמוד הכל. כל מה שאפשר ללמוד תלמדו, כי הכל עוזר. וואו, וגם באמת זה לפעמים מרגיש כאילו, וויקס זה מין מקום, מין בור אינסופי של ידע, שאת בחיים לא תדעי הכל. נכון. משנה כמה שנים תהיי כאן. נכון, אבל זה כל כך הרבה... כאילו, אבל לי זה מרגיש ככה. זה כן נותן לך אופציה לגעת בכל כך הרבה דברים. נכון שאת לא תדעי הכל, ואת גם לא תדעי את זה אולי יותר מדי לעומק, זה נכון. שלפעמים זה יכול להיות מתסכל. בתפקידים רוחביים, זה קצת, בא לי להיות המתכנת, לדעת מה המגבלות. אם בא לך מתכנת, אז לכי ללמוד תכנות, בואי. זה לא יעבוד, זה לא יעבוד בשום צורה. כי אנחנו גם אנשים שאוהבים את זה רוחבי בדיוק כמו שאמרת, זה ממש לגעת גם בזה, וגם בזה, וגם בזה, וגם בזה, וגם לדעת לקרוא קוד, ולכתוב קוד, ולתקן אותו אם צריך, ולשפר אותו אם צריך. וגם לדעת את כל מה שקשור לדאטאבייס ולקולקשנים וכל הבק אופיס של האתר, את כל הדברים שיש בבק אופיס של האתר והתשתית של האתר, את האתר עצמו. כמו שאמרת, כל ורטיקלי, כל אפליקציה, יש לה את ההגדרות משלה, כן. וכל זה גם צריך ללמוד. כאילו, שוב, מלא דברים, ועוד לא הגענו ל-QA, שזה עולם בפני עצמו, בואו. כן. אני בכלל שהגעתי לוויקס, לא ידעתי שיש דבר כזה QA, אני לא ידעתי מה זה. לא הבנתי על מה מדובר. כן, את כל הזמן שומעת את המילה הזאת. אני לפני שהגעתי לוויקס עשיתי באמת קורס כזה של פרודקט מנג'רס, כדי להבין קצת את השפה, כשאני נכנסת להייטק.
וכל הזמן אמרו שם QA, ואני כזה, מה זה QA? אז זהו, הקטע גם, בלי QA זה לא יוצא. זה כאילו, אין צ'קליסט, האתר לא יכול להיות באוויר. נכון, צריך מאוד להעריך אותם. כל הדברים כאילו... מאוד להעריך אותם. זהו, אבל אז הטק דיזיין כן צריך לדעת גם את ה-QA, וגם את ה-accessibility, כי כל הדברים שיש ב-QA וב-accessibility מאוד משפיעים לבנייה, ואז גם לעיצוב, ואז גם על הקונטנט. וגם לא ואז, אז אני מתחילה וחוזרת אחורה על הקונטנט, ואומרת שבסופו של דבר אנחנו גם צריכים לדעת את כל מה שקשור ל-accessibility, וכל מה שבוא נגיד, יש לה מעצבים בסופו של דבר בפאן ליסט שלהם, שזה הרשימה של ה-quality insurance בעצם, כדי לא להביא אותם לעשות בעצם טעויות, שאחרי זה יעצרו בסוף. נכון. כאילו אנחנו צריכים לדעת מראש. כל מה שקורה. כל מה שקורה, בדיוק. נכון. טוב, אז לשאלת סיום. כן. הגענו. איך העיצוב עדיין ממשיך לעניין אותך, ואם זה עיצוב בכלל, אחרי כל כך הרבה שנים, כל כך הרבה תפקידים ודברים שעשית, זה עדיין מעניין? את יודעת מה? אולי זה בדיוק הנקודה, שאני... כמו שאמרתי, כי אוקיי, למדתי עיצוב, והתחלתי בסוג של עיצוב תעשייתי קלאסי, מוצרי פלסטיק, כתר פלסטיק, מה יותר אייקוני מכיסא פלסטיק של כתר לעיצוב מוצר, ומשם פשוט זרמתי עם הדברים, ובסופו של דבר, ועם כאילו פשן שלי והדברים שאני טובה בהם, ובסופו של דבר אני לא מעצבת הנדזון, ופה אני לא מעצבת הנדזון. נכון. את עוד יותר קרובה לעיצוב היום ממה שאני קרובה, אבל אני עובדת, אני כזה סובב עיצוב בעצם, ואני חושבת שדווקא האוברוויו הזה, על העיצוב, וההקשרים שלו, לדברים אחרים, לעולם, למחקר, לאנשים שצורכים אותו, ההקשרים שלו באמת לצרכים, בסופו של דבר, זה מה שמעניין, זה מה שמשאיר את זה מעניין, כי העולם משתנה, ועם זה גם העיצוב משתנה, או בוא נגיד, אם מסתכלים על עיצוב ברמה היותר רחבה שלו, בסופו של דבר מדובר באנשים, ואנשים זה דבר מעניין. נכון. ובסופו של דבר זה מדובר גם בתרבות, ותרבות זה גם דבר ממש ממש מעניין, נכון. בתרבויות שונות, וההקשרים של העיצוב, זה מה שמעניין אותי, ונגיד, את התואר שאני הלכתי ללמוד, ואני אגיד לך את האמת, פחות עניין אותי הפרויקטים עצמם, היה לי נורא כיף לעצב עוד משהו חמוד ויפה, ושעושה טוב לאנשים, אבל מאוד עניין אותי, נגיד, הפילוסופיה של העיצוב, או תולדות האמנות, ולהתחיל להבין מאיפה הדברים האלה באים, וההקשרים הרחבים יותר, בתרבות, בהיסטוריה, בהתנהגות שלנו, בתודעה שלנו, בהכל, כאילו, ובגלל זה אני חושבת שהיום אני, איפה שאני היום, כשאני מסתכלת על זה קצת בצורה אחרת. בדיוק מה שבאתי להגיד, כאילו, אי אפשר להיות את מי שאת ומה את עושה עכשיו, בלי כל הדברים שאמרת עכשיו. בלי הדרך. בלי הדרך הזאת, בדיוק. כן. וזהו, ובוא נראה לאן זה ילך. אני לא יודעת. לא. טוב, שאלה אחרונה, בא לי שתספרי לי על משהו שהעיף לך את המוח בזמן האחרון, משהו שקשור לא חייב להיות קשור לעיצוב, אבל עדיף. דווקא אני ממש לא מזמן הייתי באיזה קונפרנס בברלין, מוויקס, וזה היה ממש מדהים. איזה כיף. ובמסגרת הקונפרנס אנחנו הלכנו שם לאיזה מוזיאון, שקוראים לו פוטוגרפיסטקה. קודם כל הבניין, שאתה נכנס לתוך הבניין, אתה רואה פתאום את כל הגרפיטי כזה, וזה היה נורא נורא יפה, ונורא מיוחד. איך אני אוהבת את הגרפיטי של ברלין. מתברר שזה כאילו חייב להיות למוזיאון כזה, כאילו איזשהו בניין כזה ישר ומתפרק, ומדרגות ומלא גרפיטי. ואז כל קומה זה היה משהו אחר. קומה ראשונה זה היה גלריות והיסטוריה של הראפ.
וואו. וזה היה סופר מעניין, כאילו מאיפה זה התחיל, וכל מיני תמונות שמצולמות בשנות ה-60, וזה היה ממש ממש יפה ומעניין. קומה שנייה זה מישהו שעושה וידאו קולאז'ים. זה כזה מלא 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 וידאוים קטנים, שהוא מחבר בקולאז' אחד גדול, וכל אחד רץ וזז בטיימליין שלו. וואי, וזה מדהים. היה כל כך מטורף, כאילו אתם רואים איזשהו מסך ענק, מסך של כל קיר, ואתה יכול לשבת שם שעות, ורק להסתכל באמת על כל מיני פרטים הכי קטנים, כי כל אחד זה משהו אחר, וגם כל הקטנים האלה הם גם מתחברים למשהו גדול ביחד, וזה נורא יפה. והקומה השלישית, זה היה על AI כמובן, ואיך זה משתלט על העולם שלנו, ועל החיים ועל טבע. כן, אם דיברנו על עולם משתנה, אז כן, זה וואו. כאילו, אני כל כך אהבתי את המוזיאון הזה, ואני ראיתי שם דברים שעוד לא ראיתי אותם בעיצוב, וכמה שאני נוגעת בעיצוב או לא נוגעת בעיצוב, זה עדיין מרגש אותי, ולראות את הדברים האלה, וזה מביא למלא אינספיריישן כזה, שבא לי כזה שכולם יראו וכולם ילמדו, ולעשות מצגת על זה, וכזה לנסות לעשות איזה קולאז' כזה. זה כן, זה נורא ממלא. איזה כיף שדברים כאלה עדיין ממלאים אותך ואת כולנו. נכון. וואו, תודה רבה, היה ממש כיף, היה כיף לדבר איתך. האמת שהיה ממש כיף, הכרנו אחד את השנייה גם יותר לעומק. לגמרי, אפילו שכבר הכרנו. אפילו שכבר הכרנו, ואני כבר אפילו חשבתי שאנחנו חברות. מתברר שלא ידעת כל מיני דברים, ואני לא ידעתי כל מיני דברים. וזה היה ממש מעניין. כן, היה כיף. אני אציג לך יותר עכשיו. ברור, תבואי, תשאלי שאלות על פורטפוליו, על סטורס, מה שאת רוצה, כל הוורטיקלים. אני יודעת הכל.